נאוה, לא שומעים אותך. הנה. ערב טוב, שירה, מה נשמע? אהלן, ברוך השם, מה שלומך? ברוך השם, וואו, איזה מסירות. כן, והמכונית בדרך, כל אנחנו הכבוד. פה באוטו, בדרך, וטילים מעל הראש שלנו, ובעזרת השם. עכשיו? בשעה הזו עכשיו? שומעת? עכשיו היו, כן, אבל נאוה, לא שומעים אותך טוב. רגע. טוב שאת אומרת, נבדוק. יש לך אוזניות לשים? לא, לא, הנה עכשיו. עכשיו שומעים אותי יותר טוב? לא, שומעים כן. כזה הד. האמת היא שגם עכשיו אני נזכרת שגם פעם שעברה היה לי ממש קשה להבין את מה שאת אומרת, כי היה כזה הד. אז אולי תכף נשמע מאחרות, אולי זה אה? מספיק. איך אני לא מבינה מה את אומרת. הנה אני רואה שלאה הצטרפה. לאה, את שומעת אותי טוב? כן. אז אולי, שירה, זה אולי משהו אצלך? כי לאה אומרת שהיא שומעת אני אותי טוב. אני ניסיתי לעשות מה שאני יכולה, אז אולי זה משהו אצלך? לא יודעת, אני עכשיו בטלפון בזום, בפעם שעברה זה היה מהמחשב בבית, אבל לא נורא, אז אם זה, אם כולם סבבה, אז אני אסתדר איכשהו. אביה, ערב טוב, את שומעת אותי טוב? מה? שומעת אותי טוב? כן, עכשיו, סליחה. כן, בסדר. אז שירה, צר לי, אני לא יודעת מה לעשות ולעזור לך. אני מקווה שבכל זאת אני אנסה להתקרב יותר. בסדר? בסדר, לא, אני לא רוצה להפריע לאחרות, אז אין בעיה. טוב, אז ערב טוב לכולן, ואני רוצה באמת להקדיש את השיעור לעילוי נשמת כל הנרצחים וההרוגים, להחלמת הפצועים בעזרת השם במהרה ובשלמות ולהשבת החטופים. ואני רוצה שבאמת השיעור הזה אנחנו נדבר באופן כללי, אבל כל אחת ואחת תנסה לראות איך זה פוגש אותה באופן האישי. ואני אפילו אתן דוגמה, לראות מה נרצח אצלנו בנפש, מה פצוע אצלנו בנפש, מה נחטף מאיתנו בנפש. זאת אומרת, תנסו להקביל את מה שאנחנו מדברות כאן באופן כללי, או על עם ישראל, כל אחד באופן האישי, ואני אנסה גם בתוך כדי מהלך השיעור להצביע באופן יותר... נאוה, סליחה, אני יוצאת ואני חוזרת עוד כמה דקות בסדר ואני גמור. שמה את זה עליי. יופי, תמסרי את אהבתנו. טוב, אז כן, אז אנחנו בפרשת תולדות, ויש לכם, אני מקווה, את הקטעים ששלחתי לכם. הפעם זה תורה שלמה, כמעט עד הסוף, אז ממש נוכל לטעום מרצף שלם של נתיבות שלום. הרמב"ן, בפירוש שלו, הטביע מטבע לשון של סימן מעשה אבות, סימן לבנים. כל מה שעשו האבות זה סימן. מה זאת אומרת זה סימן? זה בא ללמד אותנו על מה יקרה לנו, ובא ללמד אותנו איך לנהוג בכל מיני מקרים שנוכל ללמוד מן האבות. אז באמת הפרשה שלנו עמוסה, עמוסה במעשה אבות סימן לבנים. ממש יש בה גם מה יקרה לנו בעתיד, ומה אנחנו יכולים ללמוד איך להתייחס לאירועים שעוברים עלינו. אז אנחנו נתייחס בפרשה לקשר שבין יעקב ועשיו. קשר שבעצם אנחנו עד היום, עד ימים אלה, נתונים בו. אז בואו נראה מה נוכל ללמוד דרך הלימוד שלנו בנתיבות שלום. והתרוצצו הבנים בקרבה,
של רבקה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. ויאמר לה, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך ייפרדו. וכולי, ורב יעבוד צעיר. אז רבקה מרגישה כל מיני תחושות בקרבה, והיא לא יודעת מה היא מרגישה. הכתוב אומר לנו שהתרוצצו הבנים בקרבה, אבל היא עוד לא ידעה שיש לה, יכול להיות שהיא לא ידעה, נגיד כך, יכול להיות שהיא לא ידעה שיש לה תאומים. היא הרגישה כל מיני תחושות בבטן, ואמרה, ותלך, אם כן, למה זה אנוכי? תכף נראה שגם הנתיבות שואל, מה זאת השאלה הזאת? מה היא מתכוונת לשאול? ולמה היא הולכת לדרוש את השם, ולא לדרוש רופאים של אז, מילדות של אז, נשים של אז? ואז היא מקבלת התשובה על ידי שם ועבר, אומר רש"י, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך, לא שני תינוקות, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממך יפרדו, וכולי, ורב יעבוד צעיר. הגדול, הרב, יעבוד את הצעיר. ונמשיך. ובאור החיים הקדוש מקשה, איך ייתכן שצדקת קדושה כרבקה תאמר כן, תאמר אם כן, למה זה אנוכי? מה, זאת אומרת, אם כן, למה זה אנוכי? כאילו, מה זה אומר? אין לי טעם לחיים שלי, אבל בשביל מה אני חיה? מה אני צריכה את זה? בגלל הצער והיסורים, כפירוש רש"י, מה, בגלל שהיא סובלת עכשיו, יש לה תחושות לא נעימות, מתרוצצים לה בבטן דברים שהיא לא יודעת מה פירושה, מה משמעותם, אז כל כך הרבה שנים היא ביקשה וחיכתה להיריון, אז עכשיו שיש לה, אז דבר כזה מפיל אותה. ועוד מקשה, מה התשובה השיב לה הקדוש ברוך הוא? שני גויים בבטנך על הצער והיסורים שהיא סובלת. מה זה, איך זה תשובה, איך זה יכול לנחם אותה על הסבל שהיא עוברת? טוב, אז מכאן עד כאן השאלות, והמשך לנו עוד שאלות, ובואו נתחיל עם התשובות. אכן, ביאור העניין כדאיתא בתורת אבות ועוד ספרים הקדושים, והנה המחשבות נקראות בנים. זה אומנם משפט כאילו אגבי, דרך אגב, אבל הוא טומן בתוכו ממש עולם ומלואו. אומר הנתיבות שלום, בנים זה לא רק במשמעות הפשוטה ילדים, בנים זה המחשבות. אתן מבינות את זה? איך? מה זאת אומרת שהמחשבות נקראים בנים? מה זה אומר לכם? יש המון מהם, והם רצים. אז לא יודעת, כאילו זה תוצר של איזה, כאילו המחשבות שלנו נובע מאיזשהו מקום. כאילו, כמו שהילדים רבים מאיתנו, אז לא יודעת. בוא נראה. מה זה בנים? זה מלשון בנייה, לבנות, נכון? בן, בלשון בנייה. אז בנים בעצם מה שיוצא מאיתנו, אנחנו כבני אדם, מה שיכול, הקדוש ברוך הוא זיכר אותנו, שיצאו לנו בנים. הם ממשיכים את הבנייה. אומר כאן נתיבות שלום, שגם מחשבות זה סוג של בנים. כי גם מחשבות בונות. אם למשל, אני רוצה לבנות בית, אז יש לי מחשבות איך לבנות את הבית. המחשבות האלה בעצם, אחר כך בסופו של דבר, מובילות לבניית הבית. יותר מזה, תראו איזה אחריות שיש לנו למחשבות שלנו. אחריות כלפי הבנים, הילדים, אנחנו, זה דבר מובן מאליו. יש לנו אחריות, הילדים יגדלו ויהיו ילדים טובים, הולכים בדרך השם, לשמיים. אבל לפי המשפט הזה, אנחנו צריכים לקבל אחריות מאוד גדולה לגבי המחשבות שלנו. כי כמו שהיום המשפט הידוע, מחשבות יוצרות מציאות. או בגרסה היותר נכונה של המשפט הזה, אמונות יוצרות
מציאות. אמונות זה בעצם מחשבות שאנחנו מאמינים ולא חוקרים אותן. ראו היום כמה מחשבות יצרו מציאות. מה זה קונספציה? מחשבה, אמונה. אז זה רק דרך אגב, כן? אבל זה גדול. מחשבות הם בבחינת, הנה המחשבות נקראים בנים. איזה אחריות יש לנו למה, כן, אם המחשבות באמת עוברות, חולפות, נכנסות, יוצאות בראש. אבל האחריות שלנו במה להחזיק, למה לתת את תשומת לב. מחשבות חיוביות, מחשבות של אמונה, מחשבות של ביטחון באשר, או מחשבות מחלישות, מחשבות שמתרכזות במה לא, מחשבות שלא נותנות תקווה, שזורעות פחד. זה אחריות שלנו כמו בנים. אז נמשיך. דיני המחשבות נקראים בנים. וזהו עניין והתרוצצו הבנים. זאת אומרת, לאן לוקח אותנו הנתיבות שלו? מה התרוצץ לה בראש? מה התרוצץ לה? המחשבות. כי ברגע שהיא קיבלה מאשם תשובה, זה סידר לה את המחשבות ונרגעה. יכול להיות שהבנים המשיכו וכנראה המשיכו להתרוצץ, אבל זה כבר לא הפריע לה. מה הפריע לה? איזה סיפור לספר על ההתרוצצות הזאת? מה המשמעות של ההתרוצצות הזאת? לאיזה סיפור אני אאמין? האם זה משהו לא בסדר איתי? משהו לא בסדר עם שם עם הבנים? מה קורה שם? אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן לה תשובה, אפילו שזו תשובה לא כל כך נחמדה. תראו, זה לא מה התשובה שיש לה שני גויים ושני לאומים, ורב יעבוד צעיר. זה לא כל כך נחמה, אבל היא נרגעה, המחשבות שלה נרגעו, כי היא הבינה שיש כאן מהלך אלוקי, אז היא נרגעה, כי בעצם מה נרגע? המחשבות שלה. אז והנה המחשבות נקראים בנים, וזהו עניין והתרוצצו הבנים, המחשבות, ששני סוגי מחשבות התרוצצו בקרבה. מחשבות קדושות ומחשבות טמאות. בואו רגע נעצור. מה זה מחשבות קדושות, למשל? טוב, תחשבו על רבקה בסיטואציה. יש לה כל מיני תחושות בבטן, והיא לא יודעת. אז איזה עולות לה כל מיני מחשבות? מה הן יכולות להיות המחשבות הקדושות בהקשר הזה? כאילו, מה יכול להיות המחשבה הקדושה? כן, מה יכול להיות? נראה לי, כאילו, אם זה חלק מהתוכנית של השם, אז היא מקבלת את זה, נכון? כאילו, זה לא נעים, אבל כאילו, זה חלק מהסיפור, וכאילו, אפשר, לא יודעת, כאילו, זה לא טוב, אבל זה לא הכי רע בעולם אולי, לא יודעת, זה תהליך, לא יודעת. ברגע שהיא מכניסה את הקדוש ברוך הוא, זה מחשבות קדושות, היא מחברת את הסיטואציה אל הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, אני לא מבינה, אני לא יודעת מה זה, כי אנחנו מדברים על זה לפני שהיא עוד הלכה לשמוע, אבל זה מהלך אלוקי, סוף סוף זכיתי להיריון, ולהיריון מבעל כל כך צדיק, אז גם אם אני לא מבינה מה זה, וזה גם אם זה לא נעים, אבל זה לטובה, ובואו נחכה ונראה, נכון? ואז איך היא מרגישה? היא מאמינה לך. היא חושבת את המחשבות האלה ונצמדת אליהן, ומה, איך היא מרגישה? מן הסתם מרגישה רגועה, או רגועה יותר. מה זה מחשבות טמאות? מחשבות טמאות זה מחשבות שלא מכניסות את הקדוש ברוך הוא לתמונה. ואז, מה זה הדבר הזה? למה אני כל כך סובלת? מי יודע מה יש לי? מה זה אומר? אולי זה לא הריון מוצלח? אולי כל הגנטיקה שיש לי באה כאן לידי ביטוי, כל המשפחה שמאחורה עם הגנטיקה. מה קורה כאן? ואז
זה מחשבות שלא מחברות את הסיטואציה לקדוש ברוך הוא, לא אומרות זה רצון השם, ואז זה מחשבות מורידות, מחלישות, מדכאות. זה עניין של קדושות וטמאות. קדושות זה מחשבות שמחברות אל הקדוש ברוך הוא, מכניסות את הקדוש ברוך הוא לתמונה, וטמאות זה מחשבות נפרדות מהקדוש ברוך הוא. אז נמשיך. היא מתרוצצות בתוכה לפי הנתיבות שלו כל מיני מחשבות בבלגן, כמו שמחשבות, לפעמים קדושות, לפעמים טמאות, ככה בערבוביה. ואנחנו ממשיכות. וכמובן ברש"י, תעלו למעלה, מחז"ל, שכשהייתה עוברת ליד מקום קדוש, היה יעקב מפרכס לצאת, וכשהייתה עוברת על מקום טומאה, היה עשיו מפרכס לצאת. זאת אומרת, כבר היה לו אולי איזו אינדיקציה, יש כאן איזה משהו שקשור לעבודת השם ולעבודה זרה. יכול להיות שמשום כך היא פנתה אל השם ולא לכל מיני רופאים או מילדות וכו', כן? והיינו כמחשבות היו אצלן עורבים טוב ורע. ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? איך מפרש הנתיבות שלום? כלומר, שאם זה כן, שהוא עירוב טוב ורע, טוב עוד כן כן או בן? כלומר, שאם זה בן, כן, בן כתוב, נכון? זה משנה. שאם זה בן, זאת אומרת, היא חושבת שזה בן, היא חשבה לא על דן דעתה שזה תאומי. אז אם זה בן, והוא עירוב טוב ורע, אז למה אני אנוכי? מה פירוש? היא חשבה שהיא תלד בן שכולו יהיה טוב. שימשיך את הדרך של אברהם ויצחק. ואז המחשבות של התאומה היו מחשבות שזה בן שהוא מעורב מטוב ורע. אז לכן אמרת, למה אנחנו חושבים, מה אני צריכה לב? אוהו, איזה רע יש לי מאבא שלה מלבן, סליחה, מבטואל. כן, אוהו, איזה מחשבות יש לה ואיזה תורשה. למה אני צריכה את זה? כי תחשבו, זה עוד פחות מאשר אברהם ושרה הביאו את יצחק. אברהם והגר הביאו את ישמעאל. אבל אברהם ושרה הביאו את יצחק. אז עכשיו יצחק ורבקה, היא קיוותה שיהיה לה בן צדיק, שימשיך. ופתאום, זה לא ברור. אני אמרה, למה זה אנוכי? לא לבן כזה התכוונתי. שהרי כל פגם עץ הדעת היה עירוב טוב ורע. ואבות הקדושים המשיכו את עולם התיקון. מה שדיברנו, שמאברהם אבינו התחיל התיקון. לתקן את כל הפגם של עץ הדעת. של חטא אדם הראשון וחטא דור המבול ודור הפלגה וגם עוד חטא קין. ואבות המשיכו את עולם התיקון וכל עבודותם הייתה לטהר את עירוב הטוב והרע. ואם בין זה שלה הוא תערוב הטוב והרע, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם ויאמר השם לה שני גויים בבטנך, לא אחד, פירוש אין זה בן אחד שהטוב והרע מעורבים בו, אלא שני גויים בבטנך. אחד שכולו ממקור הטוב, ושני שכולו ממקור הרע, ובזה נחה דעתם. למה נחה דעתם? כי יש את הבן שהמשיך. בדיוק. בדיוק. אז נכון שזה בא גם עם רע, אבל יש את הבן שימשיך. וואו, אתם שומעות? איך נולד יעקב, הבן הממשיך, האבא של עם ישראל, שכל בניו ממשיכים אותו? איך הוא נולד? עם קושי. עם קושי. עם קושי. מישהו שהוא דבוק אליו, ככה מהבטן, יוצא איתו, ועוד תכף נראה מה קורה עוד בלידה. יוצא איתו, הוא עם ביחד ברחם. אתם מבינות מה זה? זה לא מישהו שפתאום בא אלינו מבחוץ. מישהו שגדל איתנו ברחם, מאותם אבא ואימא, באותו רחם. וואו, מה זה אומר? מה זה אומר לנו? זה כאילו ש...
אני חושבת על זה כשאנחנו מביאים ילדים לעולם, אז אנחנו יודעים שזה לא עולם מושלם, כאילו זה שיש קושי, ואנחנו יודעים שיהיה קשה לילדים שלנו, אבל אנחנו עדיין עושים את זה, למרות ש... כאילו זה, אולי, לא יודעת, סתם אני, זה מה שקופץ לי בראש כרגע. אני צריכה בכל זאת להביא את זה להיום, יש כל כך הרבה סרטונים על יהודים מחוץ לארץ שכבר היו רחוקים לגמרי, יש איזה סרטון עם בחור מלא קעקועים ממש לידיים, כל פינה ריקה קעקועים, הוא אומר מה שקרה עכשיו החזיר אותי ליהדות, אני רוצה להיות יהודי. וכל האנטישמיות שגואה בעולם עכשיו, גואה, אפילו בארצות הברית הידידותית, הידידה הגדולה שלנו, מה זה? בפי שלושה יש יותר מקרים של אנטישמיות, ואנטישמיות שמרימה ראש, לא בקטנה. זה גורם ליהודים לחזור למהות שלהם, לחזור לשורש, לחזור זה, ל, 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 לייעוד שלנו. הנה, בפרשה הזאת, אנחנו לומדים על הייעוד שלנו. הייעוד שלנו זה לא לחיות עם נבחר, כיף ויופי. הייעוד שלנו כרוך בזה שהרע דבוק אלינו. מה זה דבוק? תראו לי עוד מדינה בעולם שסביבה כל הגבולות הם של אויבים במדינות, עם צבא שמתחמש כל הזמן, בתוכה יש גושים, בתוכה מדינה כזו קטנה, גושים של חמאס, ובתוך, עם תעודת זהות ישראלית, שמצביעים לכנסת, עוד אנשים שמזדהים כל הדבר הזה. אולי לא כולם, בסדר, אבל במהות. לא יאומן, אין דבר כזה. זה לא כי אנחנו סתם שונאים אותנו, כי זה הייעוד שלנו. זהו, נבחרנו כך, שעד שאנחנו לא נקיים את הייעוד שלנו, ותכף נראה את זה כאן, אנחנו נצמד אלינו כזה משהו מהבטן שכל הזמן יזכיר לנו מי אנחנו ומה התפקיד שלנו. זה קצת, כאילו זה קשה. זה מאוד קשה. כאילו אנחנו, כאילו אני, כולנו הרגשנו שאנחנו אולי בתהליך של, אוקיי, הולך להיות יותר טוב ויותר טוב, ואז פתאום, כאילו כל התקופה הזאת זה כאילו, אוקיי, כאילו לא עבר זמן שזה, אבל זה כן שונה, כי יש לנו מדינה, ויש לנו צה"ל, ויש, כאילו יש הרבה דברים טובים כמובן, אבל זה פשוט, זה קשה לדעת ש... אוקיי, כשמסיימים עם החמאס, אז יהיה עוד איזה משהו, כי אנחנו, זה הייעוד שלנו, אז תמיד יהיה קשה עד... אבל תכף נראה למה עד מתי. תכף נראה עד מתי, ותכף נראה אוקיי. מה צריך לעשות. בסדר? אוקיי. גם כתוב ששני גויים, אבל הם ייפרדו. יפה, וגם כתוב שרב יעבוד צעיר, לא אמרנו מה קורה שם. נכון. גם לא אמרנו מה התפקיד שלנו כנשים. יש לנו את הדוגמה של רבקה, מה היא עושה במציאות כזאת? היא הבינה מה היא נושאת ברחמה, עכשיו מה היא עושה עם זה? זה מדהים מה שהיא עושה עם זה, איך היא פועלת. אז בואו נמשיך. הוא מרומז בזה על דרך העבודה, בשני הגויים הם שני היצרים שיש באדם, יצר הטוב ויצר הרע. זה לא שם, זה לא בעזה ובלבנון שיש חמאס וחיזבאללה. בתוכנו, בתוך כל אדם ואדם, יש יעקב ועשיו, שנכנסו, שנמצאים איתנו מהרגע שנולדנו. אבל תכף נראה, יש שם איזה דיוק יותר טוב. הוא מומס בזה על דרך העבודה, ושני הגויים הם שני היצרים שיש באדם. יצר הטוב ויצר רע. המלחמה היא לא רק בעזה, ולא עם חיזבאללה. המלחמה, אנחנו צריכים להיות מודעים בתוכנו. שכך קבע הקדוש ברוך הוא את סדר העולם. שתהיה מלחמה תמידית בין יצר הטוב ליצר הרע. גם בחוץ, גם בפנים. ככל שאנחנו נעשה יותר את המלחמה בפנים, נטהר, נשמיד, נתגבר, נשלוט, על היצר הרע שבנו, ההשתקפות במציאות הלאומית תהיה בהתאם. זאת אומרת,
מה שקורה בעזה, מה שקורה בארץ, מה שקורה בעולם, השתקפות של הפנימיות שלנו ככל אחד ואחד. אז כמו שקודם ראינו איזה אחריות יש לנו לגבי המחשבות שלנו, שהם כמו הבנים שלנו, כך נבין שמה שמתחולל בתוכנו זה שדה קרב. וברגע שאנחנו מנצחים בשדה הקרב האישי שלנו, אנחנו מגדירים את הטוב על הרע, ורב יעבוד צעיר ותכף נראה מה זה, אז בחוץ יקרין לנו מציאות של עבירה ויעבוד צעיר. הכל בנו. והתכלית היא כאומרו, ורב יעבוד צעיר, רב הוא היצר שבא הראשון. כמאן דאמר, לפתח חטאת רובץ, שמיד, כמו שדיברנו בקשר לפיים, שמיד עם לידתו, כאן הוא אומר את זה, קצת מסביר את הפסוק אחרת. הוא אומר, אז, לא משנה מה, אז עכשיו הוא מסביר כך, שברגע שאדם נפתח הפתח, ואדם יוצא מהפתח לעולם, חטאת רובץ. אז הסברנו את זה, אני רק אזכיר, שזה כל הפתחים שיש לנו בגוף, העיניים, האוזניים, הפה, האף, הם פתח לקליטה לא נכונה של המציאות. כאן הוא מסביר שהפתח, והפתח זה דרכו יוצא התינוק, אז ברגע שהפתח, יוצא התינוק מהפתח, שידע, חטאת רובצת שם, היצר הרע רובץ, שמיד עם לידתו של אדם, נולד עמו היצר הרע שבקרבו. עכשיו, אילו היצר הרע, היצר הטוב, נקרא צעיר, שמגיע אליו אחר כך, בהיותו בן י"ג שנה, כשנכנס לשנתו הי"ד. וכמו שכתב הגאון הקדוש רבי חיים ויטל בפירוש, אור ל-14, אור ל-14, לקראת 14, בודקים את החמץ, חמץ זה כידוע היצר הרע, שמרומז לראשית שנת הי"ד של האדם, שאז בא אליו היצר הטוב, ואז בודקים את החמץ לעקור את הרע. והתכלית היא, ורב יעבוד צעיר, להכניע את היצר הרע תחת היצר הטוב. זאת אומרת, מודיע לנו כאן, ולא רק הוא, הנתיבות שלום, יש לנו עבודה אישית. מהרגע שאנחנו נולדים, אנחנו במאבק. אבל זה לא מדויק. כי 13 שנה אנחנו תחת שלטון החמאס, היצר הרע. הוא מתחמש, הוא מתחזק, הוא מתגבר, ורק בסביבות גיל הבר מצווה, גיל 13, מתחיל לגדול ולצאת מן הכוח אל הפועל, היצר הטוב. מה זה הדבר הזה שמתאר פה? נתיבות שלום בעקבות רב חיים ויטל. מה בעצם אומר? כדי שנבין את זה יותר, אני רוצה, אני רואה שאתם כן כותבות, אז אני מציין, תכתבו רגע, אני רוצה לתת לכם תרגיל, תכתבו רגע יצר טוב, יצר רע, ככותבת, ומתחת לזה, איזה שמות אתם יכולים, מכירות או יכולות לתת, ליצר טוב ויצר רע. כל מה שקשור ליצר טוב תכתבו תחת יצר טוב, כל מה שקשור ליצר רע תחת יצר רע. אתן לכם דוגמה שכבר מהקטע הזה שקראנו, ותחת יצר טוב נכתוב קדושה, תחת יצר הרע נכתוב טומאה. וכך תמשיכו, גם בשפה של הפסיכולוגית, כל מה שאתם יכולות לקשור ליצר הרע וליצר הטוב. תוך כדי שאתן רושמות, כשיש לדבר הרבה שמות,
סימן שיש לו הרבה בחינות. וכל שם נגיד על איזשהו אופן. למשל, אתן יודעות, זה רק דרך אגב, כל שפה אפשר ללמוד עליה, על המהות שלה, לפי מספר המילים הנרדפות. למשל, שמעתי שבערבית יש הרבה מאוד מילים, אולי קרוב ל-40 מילים לגמל. גמל צעיר, גמל מבוגר, גמל מנקת, גמל בהיריון, כל מיני ככה, למה? כי הם מתעסקים בזה, זה מאוד חשוב איזה גמל. או ברוסית יש הרבה מילים, כך שמעתי, למעיל, מעיל רוח, מעיל גשם, מעיל קל, מעיל כבד, כל מיני מילים שונות למעיל, כי שם ברוסיה חשוב העניין של מעיל. אתם יודעות איזה מילה בעברית יש לה, אני לא יודעת, בדקתי עם הכי הרבה, ויש לה קרוב ל-15 מילים נרדפות. שמחה, גילה, רינה, ביצה, חדווה, ששון, רון, וכן הלאה וכן הלאה. למה? כי כנראה אצלנו חשובה השמחה. אז אם זה שמחה כזאת, או שמחה כזאת, עם מילים, בלי מילים, רק בגוף, עם כל הלב, כל מיני וריאציות. אז בואו נראה, כשאנחנו עכשיו רוצות לראות, לבחון את השמות השונים של היצר הטוב ויצר הרע, כל שם בעצם מבחין לנו, נותן לנו הבחנה, הגדרה של משהו נוסף בדבר. אז בואו נשמע, מה כתבתי? מי רוצה להתחיל? אביה? אני יכולה שמחה. להגיד כמה דוגמאות על מה ש... כן, למשל קדושה, למשל יצר הטוב, מה כתבת? כתבתי אור וחושך, אהבה, שנאה, נדיבות, קמצנות, מלאך, שטן, מצוות עבירות, מלאך והשטן, מצוות עבירות, שמחה ועצבות, כן, לא יודעת מה הפוך מ... כאילו ליצרה את האגו, אבל מה הפוך, לא יודעת. נשמע, תכף נשמע, יופי. תשתמש במילה אגו, מעולה. אנחנו תכף נקדיש לזמן. יופי. לאה, את רוצה להוסיף? ביצר טוב כתבתי סבלנות, רגישות, עין טובה. כן. ביצר הרע, שנאה, קנאה, תאווה, עצלות. יפה מאוד, אז זאת אומרת, הבאתם שלל רגשות שייחסתם אותו לקדושה או ליצר הטוב, וייחסתם אותה ליצר הרע, נכון? הרבה מאוד רגשות וגם מעשים, מצוות, עבירות, ואביעד גם הכנסת לי מושג של אור וחושך. אני רוצה להוסיף לכם עוד דברים. למשל, היצר הרע נקרא הילד הקטן, גם בקהלת. או סליחה, בקהלת הוא נקרא זקן. זקן הוא נקרא, סליחה. וזה מעניין, גם ילד קטן וגם זקן. אז מה זה אומר? ילד קטן זה אומר שדפוסי החשיבה שלנו שנוצרו בגיל הקטן, הם דפוסי חשיבה מאוד מצומצמים. ואם אנחנו נשארים את דפוסי החשיבה האלה של ילד הקטן, שמרגיש חסר אונים, שמרגיש מפחד, שבעצם לא יודע ולא מברר, ואנחנו נשארים הדפוסים האלה, זה יצר הרע שלנו כל החיים. שמעתם? זאת אומרת, אם ילד, אני אתן דוגמה, אם ילד למשל, בגיל אפס, בגיל יום, חווה שהוא רעב ולא נתנו לו לאכול כשהוא רצה, ואז זה מיד לא נתנו לו לאכול, הוא כבר בפרשנות שלו, שעדיין לא שכלית, עדיין רגשית, אומר לא אוהבים אותי, לא רוצים אותי, אני לא שווה, אני לא טוב. ולאט לאט, עם המחשבה הזאת, היא מקבלת רק חיזוק והוכחות שאכן הוא לא טוב, לא שווה וכו'. זה המחשבה של ילד קטן. ואם הוא נשאר איתה לאורך כל החיים, הוא נשאר במחשבה מצומצמת, בדפוס שנוצר לו בילדות. והמטרה היא, שרב, הילד הזה שיש לו מלא מסקנות, הוא רב במסקנות,
הוא רב כי הוא בארבע ימים שוכן בתוכנו, יעבוד צעיר. צעיר זה היצר הטוב, שתמיד מתחדש, שהוא הגיע אלינו רק בגיל 13, שהוא מטרתו בעצם לבחון את כל האמונות שסוגרות וחוסמות אותנו, שבהתחלה הם באו כדי להגן עלינו. כן, לדוגמה, המחשבה, אולי אני לא שווה, זה לא כל כך אפשר לראות איך זה קידם אותנו, אבל זה יכול להיות שקידם אותנו. אם אני לא שווה, אני רוצה להוכיח שאני כן שווה, וזה קידם אותנו. אבל יש לנו המון מחשבות שעזרו לנו, למשל, אם קפצנו מאיזשהו מקום וראינו שקיבלנו משם מכה, או הגענו למסקנה שזה מסוכן, יופי, זה הגן עלינו. אבל בגיל מבוגר, אנחנו צריכים לבחון האם כל הדברים שאנחנו חושבים שהם מסוכנים לנו, אכן מסוכנים, האם כל הדברים שחשבנו שאנחנו לא מסוגלים לעשות, האם באמת לא מסוגלים לעשות? כלומר, היצר הרע הוא לא רק רע, חושך, שנאה, קנאה. מה שאני רוצה להגיד, היצר הרע הוא גם כל מיני מחשבות, אמונות, דפוסי מחשבה, קונספציות שאימצנו בגיל הקטן, שעוד לא היה לנו את ההסתכלות האלוקית של הקדושה שמחברת לקדוש ברוך הוא, ואז הגענו לכל מיני מסקנות לא נכונות, והמטרה היא שרב יעבוד צעיר, שלאט לאט באמצעות היצר הטוב, היכולת המנטלית שלנו לקבל אמונה, לבחון את הדברים בצורה שכלית, היא תתגבר, ואז ברב יעבוד צעיר, הוא יעבוד את הצעיר, את הנפש, את היצר הטוב שהתפתח בנו סביב גיל הבר מצווה. עוד מונח שאני רוצה, אצל בעל התניא, זה נקרא נפש אלוקית מול נפש בהמית. הנפש הבהמית, זאת אומרת נפש שהמוקד שלה זה צרכים ותאוות וסיפוקים, היא כבר קיימת לנו מגיל אפס. המאזן שלה מתחיל מסביבות גיל 14, כמו שאמרנו, יצר טוב שמתחיל לעדן את התאוות, להגיד לשים גבולות לתאוות, או לקחת את התאוות למקומות של תורה, של קדושה. אתה מרגיש שאתה רוצה לאהוב, רגש האהבה פועם בך, בבקשה, תאהב את הקדוש ברוך הוא. אתה מרגיש רגש, תראו זה יופי, רגש של התמסרות למשהו, אם זה לאלכוהול, לסמים, לריגושים, תראו זה, איזה יופי, עם ישראל לוקח עכשיו את הרגשות שלו, ומתמסר לטובת עם ישראל, מתמסר למען, שלא, לכבד את שמו של הקדוש ברוך הוא, שלא יחולל. תראו איזה יופי. אז מה שאני רוצה להגיד, יצר רע זה לא רק תאוות, זה לא רק יצרים אפלים, זה לא רק רגשות שליליים. יצר רע זה בעצם כל מיני דפוסי חשיבה שנצברו אצלנו, נאספו אצלנו, נצרבו אצלנו בגיל הקטן, שאז עוד היינו חסרי, האומללים, חסרי ישע, חסרי אונים, לא פיתחנו את האמונה ואת הקשר לקדוש ברוך הוא, והמטרה היא להסיר כמו קליפה, יצר הרע גם נקרא קליפה, להסיר את הקליפה, כי זה ניתן להסרה, ולבחור באמונות שנובעות מהיצר הטוב, מהיצר. עוד מילה שהזכרת את האביה זה אגו. מה זה אגו? אני. זה לשים את אני במרכז, לעומת היצר הטוב ששם את הקדוש ברוך הוא במרכז. כתוצאה מזה שאנחנו שמים את האני במרכז, את האגו, אנחנו רוצים לקבל כל הזמן כבוד, כסף, קריירה, אהבה. אנחנו שמים את עצמנו ורוצים לקבל. אין אחר. אין אחר ואין הקדוש ברוך הוא. לעומת הקדושה ששמה את הקדוש ברוך הוא במרכז, אז אם יש הקדוש ברוך הוא בתמונה, אז הוא דואג לי. אני לא צריכה לדאוג לעצמי לקבל כל מיני דברים. אני לא כל הזמן בהתכוונות להשיג דברים. אז אם הקדוש ברוך הוא דואג לי, כי הוא בתמונה, אז מה אני? רוצה להשפיע, כי יש לי כל הזמן, יהיה לי כל הזמן. תראו את עם ישראל. וואו, לראות
כמה אוכל, כמה, זה לא נגמר כבר, שבוע שישי, זה לא היה איזה פרץ קטן. מבשלים, תורמים, נותנים, פותחים את הלב, פותחים את הבית, פותחים, לא יאומן, נותנים. גם אנשים שאין להם ביום יום, נותנים, נותנים, הלב נותן. מדהים. כי זה יצר טוב. יצר הטוב הזה מתחיל סביב גיל בר מצווה, ואז לכן אנחנו מקבלים עול תורה או מצוות, ומקבלים הנחיות מה לעשות עם ה... איך לגבש את ה... איך ליצור את הרב יעבוד שעיר? וזה בעצם התכלית שלנו. אז בואו נמשיך. והתכלית היא, אתם איתי? והתכלית היא, ורב יעבוד שעיר, להכניע יצר הטוב תחת יצר, יצר הרע תחת יצר הטוב. ויצא הראשון, אדמוני, כולו כעדרת שיער. עכשיו תתחילו לשים לב, יש כאן עוד מילים שאנחנו יכולות לאסוף, מה זה יצר הרע. ויצא הראשון, אדמוני, כולו כעדרת שיער. ראשון היינו היצר הרע. שבא מיד כשאדם נולד. אדמוני מורה על תאוות ורתיחת אדם לעבירה. אנחנו נולדים עם תשוקה לעבירות. עבירות זאת אומרת לעשות מה שבא לנו. ויקראו שמו עשיו, עשיו מלשון עשוי, שהוא עשוי ומושלם. גם ההרגשה, הציפייה, הרצון להיות מושלם, הוא יצר הרע. בגלל הזמן אני לא מרחיבה בזה, אבל זה הפרפקציוניזם. זה טוב להיות, לשאוף לשלמות, אבל להחליט שאני מושלם, או אני רוצה שהדברים יהיו בצורה מושלמת, זה יצר הרע, כי אין מושלם. מודעים לזה. שכבר עם לידתו של אדם, היצר הרע שלו כבר עשוי ומושלם, בתכלית השלמות שלפתח חטאת רובץ. ואחרי כן יצא אחיו, הוא היצר הטוב, שבא רק אחר כך בשנתו הי"ד, וידו אוחזת בעקב עשיו. ללשון התורה, התורת אבות, שאוחז אותו בעקביו. יש כאן משפט ביידיש, זול ארניש צוטר את, לא כל כך מבינה, אבל אם הוא מסביר, שחלק הרע לא ירמוס את החלק הטוב. מה רוצה, מה הרצון, מה התשוקה של יצר הרע? לרמוס את היצר הטוב. דובר לכם לרמוס, להשפיל, מה זה לרמוס? זה לא סתם לקלקל, לא סתם להזיז, או לא סתם להתגבר, או להשתלט אפילו. זה לרמוס, לרמוס שלא יהיה, שלא יהיה זכר. חמאס לא רוצה אותה, או לא רוצה שיהיה מאיתנו זכר. לא מאיתנו ולא מהשליטה שלנו על האדמה. לא רוצה. ומרומז בידו אוחזת בעקב עשיו לשנת הי"ד. י"ד עם שני ו"ים משני הצדדים. שאז ידו אוחזת בעקב עשיו בגיל 14, לקראת השנה 14, להכניע את הרע שבקרבו. ויש עוד לומר, ויש לומר עוד בפירוש, אומרו וידו אוחזת בעקב עשיו יקרא שמו יעקב. בהקדם, מה שצריך באור, במה שקרא שמו יעקב, על שם וידו אוחזת בעקב עשיו. כאן הוא מכניס, יש לו עוד שאלה. הרי אחיזת ידו בעקב עשיו הייתה רק בעת ההיא, ואינה דבר תמידי. ומדוע איפה קרא הקדוש ברוך הוא את שמו יעקב? על שם זה, ומשמע שהוא עניין נצחי. זה בעצם קרה רגע, שנייה. יעקב אחז בעקב עשיו, אבל זה צריך לתת כבר את השם לדורי דורות ונצח נצחים, איזה דבר לא, כאילו לא מודע של תינוק שעשה? מה זה?
יש שם לבנות קיסרית. שמעתם על זה? מישהי שנולדה בניתוח קיסרי, קוראים לה קיסרית. אני אף פעם לא הבנתי למה. אולי קיסרית משום שהיא גם בת מלך, אבל אם זו הייתה פעולה חד פעמית, למה אחר כך לקבע את זה בחיי הילד, חיי הילדה? אז גם כאן, אם זו הייתה פעולה של אותו רגע, למה לקבע את זה בשם שזה יהיה משהו נצחי? אז זאת שאלה אחת. לכן צריך ביאור, מדוע קרא שמו יעקב ולא עקב? למה יש תוספת של יוד? ויש לומר בזה, כדאית בספרים הקדושים, בעקב ראשי תיבות קדש עצמך במותר. וזהו בידו אוחזת בעקב עשיו. שבעניין זה של קדש עצמך במותר, מתנהלת המלחמה העיקרית בין יעקב לעשיו. והוא אומרו, ורבי אבות צעיר. זאת אומרת, איפה נמצאת המלחמה? לא במה מותר, במה שמותר או אסור. בדברים שבעצם אין הוראות. שטח חלק. למשל, אם ניקח את זה לחיים שלנו, איפה לגור, איפה ללמוד, כן לנסוע להורים, לא לנסוע להורים. מה לעשות במשך היום, אנחנו כנשים? כן, אין לנו הוראות מיוחדות. שם בעצם אומר הנתיבות שלו, שם בעצם המלחמה. שלכאורה מה שהיה הבטחה שרבי אבות צעיר, היינו שהניצחון יהיה לצד היצר הטוב, הרי יש לאדם בחירה בין רע לטוב. אלא כאמרו, שהדברים מוסבים על הקרב העיקרי המכריע עם היצר הרע, שהוא בעניין קדש עצמך במותר, ואם בענייני איסור מתיירא האדם לבוא עליהם מפני העונש ומפני השכר, אבל ענייני היתר הרי הם בלתי להשם לבדו. ותכלית כל התורה והמצוות היא, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, שזהו מקור ושורש עניין קדש עצמך במותר, שהוא שוקל מהו רצון השם, וזו תכלית התורה. זאת אומרת, מה שאומר כאן טיבות שלום, שכל התורה שיש לנו, זה בעצם רק חלק מהחיים שלנו. יש תחומים שהתורה אומרת לנו מה מותר ומה אסור. יש תחומים שהתורה לא אומרת לנו, לא אומרת לנו כמה אוכל לאכול. היא לא אומרת לנו כמה בגדים יפים, למה להשקיע את הכוחות. היא לא אומרת לנו, האם כן בבית, לבנות בית יפה, או לא לבנות בית יפה, כמה בגדים לקנות, צנועים, כמה בגדים לקנות, או כמה לא לקנות. כי התורה בעצם רוצה בתחומים האלה, שנלמד מהם לגבי כל החיים שלנו. כי היא לא באה להגיד לנו בכל תחום ותחום. היא רוצה שהמצפן של החיים שלנו, הוא יהיה מה רצון השם. זה היה המצפן, בכל עניין ועניין. איך אני מדברת, מה אני לובשת, מה אני מתכננת, על מה אני חושבת, איזה בנים נולדים לי במוח, איזה מחשבות, על כל רגע ורגע. אין, לא כתוב בתורה בעצם על מה לחשוב ומה לא. יותר העניין הוא מה לעשות. אבל אומר תגובות שלום שבעצם יהודי, המטרה שלו לחיות שכל חייו יהיו במסירות נפש. תגובות החיילים שלנו, עכשיו אמרתי שזה כל הזמן מדבר איתנו עם מה שקורה בחוץ ומה שקורה בפנים. חיילים שלנו עכשיו 24 שעות, 7, מוסרים את נפשם בתנאים לא תנאים במלחמה, במסירות נפש. בעצם השיקוף הוא שגם אנחנו, לפחות עכשיו, בזמן שהלוחמים נמצאים בשדה הקרב, צריכות להרגיש במלחמה פנימית לטהר את עצמנו. לא להשאיר איים פנויים, כמה שאפשר כמובן, לטהר את המחשבות, את הרגשות, את המעשים. לא רק להצטמצם במותר אסור, אלא שההוויה, החיים שלנו יהיו מוקדשים להשם, באמת להביא בכל רגע ביטחון בהשם, להביע ביטחון בהשם, אמונה בהשם, אהבה בהשם, ומתוך כך לפעול. למשל עולה בנו מהמקום של היצר הרע, מהמקום של האגו, כעס ומחבלים. אז
אפילו שאנחנו לא נוציא את הכעס הזה, זו מדרגה יפה. אבל עצם זה שנתן עלינו להתחפר בתוך המנהרות שבראש שלנו, יש לנו, צריכים להיות מודעים לזה, יש לנו מערכה, יש לנו מלחמה בתוכנו. נאוה, את יכולה לתת דוגמה לנגיד מסירות נפש בחיי היום-יום אצלנו, כאילו, לא, במציאות בלי מלחמה. אני אתן לך דוגמה, הנה אני עכשיו, לכן אני מדברת על זה, אני נמצאת עכשיו במלחמה. אני משנה את הסיטואציה, אבל העניין הוא כזה. יש מישהו ששכן, שסיכמתי איתו על משהו, והוא לא עומד בדיבורו. בסדר? בפירוש לא עומד בדיבורו. כן, לדוגמה, אמר שיכניס את הכסף. היה צריך להכניס את הכסף לפני שבוע וחצי, לא הכניס, אמר שיכניס ביום שישי, אמר וכולי. לא הכניס, אמר שיביא ביום ראשון, לא התייחס, לא אמר, לא הביא. אז באמת באופן טבעי עולה לי איזשהו כעס, איזושהי הקפדה עליו. הבטחת, אמרת, למה אתה לא מקיים? נכון? וזה טבעי, ואני צודקת. אני צודקת, הוא הבטיח, הוא לא קיים. פעם, פעמיים, שלוש. נכון? אבל אני לא צודקת. למה? מה הטבעי, אמרת? אבל מה? ואני לא צודקת, הטבעי הראשוני, האוטומטי, זה היצר הרע. הוא הראשוני, הוא הקופץ. הוא שם אותי במקום של כעס, מקום של הקפדה, מקום של דין, מקום של חושך, מקום של אגו, שרוצה לקבל. עכשיו רק אפילו תרגיל כזה פשוט שעשיתי לעצמי. בואי תחשבי על השכן הזה. הוא לא שכן, הוא בסדר, לא משנה. בואי על האיש הזה. האם הוא התכוון באמת להרע או לגזול? ברור לי שלא. ברור לי. אז למה הוא עושה? למה הוא כך מתנהג או מתנהל? פחות אני יכולה להגיד מהצד של היצר הטוב, אין לי מושג. אבל בוודאי שהכעס שיש לי, למה הוא ככה מתנהג, הוא כעס לא נכון. אני לא שאלתי אותו, לא ביררתי את העניין איתו. אני החלטתי שזה לא בסדר, על פי דין. אבל אולי יש גם צדדים אחרים. בואו נראה מה הביא אותו. אולי יש לו אילוצים שאני לא יודעת. אולי הוא אדם ש... אז באמת, הוא רגיל לא כל כך לעמוד בדיבורו. אז מה, אין לו צדדים אחרים כל כך יפים וטובים, ובאמת שיש לו. אז לא לראות איזה שחור לבן. יש כאן הרבה התבטלות. דיברנו על ביטול. צריכה להיות כאן הרבה התבטלות, ולהגיד, את לא יודעת, את לא מספיק מבינה, בואי, רצון, מה רצון השם? שתדונו את אותו לך בזכות. בסדר? אבל, אני עכשיו רגע עוזבת, בגלל הזמן, אני רוצה לעזוב את הנתבות שלו, ובכל אופן להגיד כמה מילים על רבקה, כי לא ידעתי שהמהלך הזה ייקח כל כך הרבה עתיד. תמשיכו לקרוא, ואני רוצה להוסיף כמה דברים על רבקה, שאמרנו שמעשה אבות סימן לבנים. רבקה, לאט רגע היית צריכה לצאת, אז בסדר? דוגמה בסדר? מניחה דעתך? זאת אומרת, רצון השם, אני שואלת, אני מרגישה כעס, אני יודעת בבטאות, כעס זה חושך, חושך זה יצר הרע. אז אני עכשיו פונה, בוחרת, מובילה את עצמי. אני רוצה לחשוב מחשבות, לספר לי סיפור שיגרום לי לאהבה, יגרום לי לקבל אותו בקבלה, לא לשים עליו סטיגמות. אז אני מנסה בתוכי, זאת עבודה, למצוא איזה סיפור, שאני אוכל לקבל אותו, שאני לא יודעת מה הסיבות שהוא בגללן מתנהל כך. הוא ודאי לא רוצה להתנהל לא, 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 לא בצורה מתוקנת, ויכול להיות שהוא לא שם לב, הוא לא רגיל, זה לא העניין שלו, יש לו עניינים אחרים, הוא טוב בדברים אחרים. אני מנסה לספר סיפור טוב, גם להגיד שאני לא יודעת, כדי לא להוציא אותו רע. בסדר? זה רצון השם. עכשיו, אני הולכת להגיד משהו סותר.
כי אם רבקה הייתה הולכת בדרך הזאת מול, שהיא שמעה את יצחק שרוצה לברך את עשיו, אז מה הייתה צריכה להגיד? טוב, יצחק צדיק, אם זה כך, סימן שזה רצון השם, לא? למד זכות על בעלה, למד זכות על הבן שלה, כנראה אני, הוא בכל זאת בן טוב, אם אבא שלו אוהב אותו, אז יש לו מעלות, נכון? אנחנו רואים מה? שרבקה פתאום מאוד מאוד פעילה, מאוד יוזמת, לא סתם. היא מצווה על יעקב, לשקר, לרמות את אבא שלו. בלתי נתפס. בלתי נתפס. נכון? למה היא לא אמרה, טוב, הכל מהשם וזהו? אז בואו נקרא בפסוקים, שוב, אני אעשה את זה בקצרה, ונראה. ברגע שרבקה קיבלה את הידיעה מה היא נושאת ברחמה, שני גויים, והבינה שביניהם יהיה מאבק, הבינה שאחד הוא, אני, שני לאומים מאייך יפרדו, ורגע, מהפסוק, מהתורה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים מאייך יפרדו, ולאום ולאום לאמץ, ורב יבוא צעיר. היא הבינה, יש לנו שני בנים, היא קדמה מאבק, ואני צריכה עכשיו לתת סעד, אני לא יכולה להיות לשתוק. לשתוק זה בעצם לנקוט עמדה. אני צריכה מתוך הידיעה שלי להגביר את הטוב על הרע. ולכן היא פועלת. ותראו גם יותר מזה, תראו אחר כך, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה. למה לא כתוב, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו יודע ציד? למה כתוב איש יודע ציד ואיש שדה? להגיד שזה המהות שלו. המהות שלו זה איש ציד. מה זה איש ציד? מה, חסר לו אוכל בבית? מה הוא הלך לצוד? חסר לו ההרג, התאווה להרג, הניצחון הזה שבציד. לשם הוא נמשך. זה הייתה המהות שלו, זה לא התחביב שלו. זה המהות שלו, הוא איש ציד, יודע ציד ואיש שדה. ומה כתוב על יעקב? ויעקב איש תם, לא כתוב יעקב תם יושב אוהלים, איש תם, זאת המהות שלו. איש תם. תראו כמה זה עכשיו ניכר, אמנם הם לא צאצאי אדום, לא צאצאי עשיו, אבל זה המהות של הרע. המהות של הרע היא שהם איש, אנשי חמאס, ממש ככה. זה לא רק כדי להגן על עצמם, הם במהות אנשי רצח. ואנחנו אנשי שלום. עכשיו מה קורה? רבקה הבינה שבמקרה הזה של האימות בין יעקב לעשיו, לא מספיק שיעקב רק יקבל את דבר השם, יהיה פסיבי, הוא חייב ללמוד להשתמש בכלים של עשיו. לא להפוך להיות עשיו, לא להפוך איש ציד, איש יודע ציד, אבל להשתמש בכלים של עשיו. כן. אתה לא יכול להמשיך להישאר באוהל, להיות איש תם, יושב אוהלים. ולכן, מה שהיא מצווה אותו, מה היא אומרת לו? היא מצווה את יעקב, שימו לב. ואתה, בני, שמע בקולי. אני, או, תשמע בקולי, כי אני מדברת במקום עמוק. לאשר אני מצווה אותך. לך מהלצון וכו', ואחר כך היא אומרת לו, כן, ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית, ותלבש את יעקב בנה הקטן, ואת אורות גדיה העזים הלבישה על ידיו ועל חלקת צוואריו. למה יש כזה פירוט? מה היא עשתה בדיוק? איך הלבישה, מה הלבישה?
היא רצתה להגיד ליעקב, אתה תישאר תם, במהות שלך תישאר תם, איש תם, יושב אוהלים, אבל אתה צריך לדעת להשתמש מול עשיו בכלים שלו. לדעת להשתמש בכלים ולהרוג, כן, להרוג, לרמות, לגנוב, כן, אבל רק בכלים. וזה היה בעצם, אני עכשיו גם מכניסה את העניין הזה, זה היה בעצם ההבדל בין ההסתכלות של יצחק לבין ההסתכלות של רבקה על הבנים. יצחק חשב שאפשר יהיה בקירוב, להגיד לו להביא את הסב, לקרב, להגיד לו תביא לי מתאמים, תעשה מצווה, בוא תעתיד, תכבד את אבא, אפשר יהיה לשנות אותו. אבל רבקה, בבינתה, ובתבונתה העמוקה, ובזה שהיא שמעה את דבר השם, הבינה שאת המהות אי אפשר לשנות. ולכן יוצאת לפעולה ונאבקת ואומרת, אתה יעקב תישאר במהות שלך יעקב, אבל מול עשיו תשתמש בכלים שלו. אז מה אומר לנו כנשים? כנשים, תגידו אתם, מה זה אומר לכם כנשים היום במצב שלנו? מה התרומה שלנו? לאה. לא יודעת, קשה לי לראות אותה, לחשוב שאנחנו נעשה מה שהם עושים. אבל לא יודעת, לא יודעת. קודם כל, בואו נמקד. איפה שדה המערכה שלנו? שלנו כאומה. אומה וכפרטים. וכפרטים וכנשים. אנחנו לא יכולות להילחם, לא יכולות להשפיע בשדה אצלנו המערכה. בראש. בדיוק. בדיוק. לדעת שיש לנו אחריות מאוד גדולה עכשיו בתוכנו, בראש, בלב, איזה רגשות נרגיש מול אחרים שסביבנו, איזה מחשבות נחשוב על אנשים סביבנו. יש מלחמה בתוכנו. יש מאבק בתוכנו. זה לא בחוץ, רק בחוץ. יש בחוץ, בוודאי. גם בתוכנו. ההשתתפות שלנו במאמץ מלחמתי זה לראות גם אותנו כשדה מערכה של התגוששות של מאבק בין טוב ורע. ומה התפקיד שלנו עכשיו? אביה, תגיד לנו. אביה, רגע, אביה, אני אולי הרשומה. אז שירה, את איתנו? אני איתכם, אבל אני לא מצליחה לשמוע כלום, אני ממש לא מבינה מה את אומרת. את הבנות האחרות אני שומעת מצוין, מה אבל את אותך אומרת? ממש לא מצליחה. וואו, וואו. חבל. טוב, אז את יורדות מה? אז רק מחייבת אתכן לדבר עכשיו. אז לאה, את יכולה להגיד, אז מה את לוקחת, בואי נשאל אותך, מה את לוקחת מהשיעור שלנו? לאה. זה הכי חשוב. זה שירה, זה למה? אני פשוט לא מבינה מה את אומרת, אני מבינה מילה אחת פה, מילה אחת שם. מצוין, אז עכשיו לאה, תגידי מה שמה את לוקחת מהשיעור, זה החלק של השיעור הכי חשוב. מה אני לוקחת מהשיעור, מהחמש מילים ששמעתי פה ושם, זה שאלה... לאה תסכם עכשיו את השיעור, את מה שהיא לוקחת. וואי, אני פשוט לא שומעת, אני לא מבינה מה את אומרת. אז לאה, התפקיד שלך. מה? שאלתי עלייך תפקיד קשה. לדעת שיש את המחשבות הטמעות ויש את המחשבות הקדושות. ואת המאבק ביניהם,
יפה, יפה, ולא רק זה, בתוכנו יש מאבק, יש לנו מחילות במוח, חללים בלב, שצריך לטהר אותם ממחשבות אגואיסטיות, ממחשבות רעות, שליליות, מדברים שהם לא רצון השם. ובאמת ללכת במסירות נפש, לטהר ולהכניס בכל המקומות האלה, בכל החללים והמנהרות, להכניס את אור השם, את האהבה, את הלימוד זכות, את החסד, שעם זה, זה התיקון של אברהם אבינו, וממשיך אותו יצחק ויעקב, כל אחד בדרך שלו, להביא את האור לכל מקום. עוד מעט חנוכה, באותו רעיון. אז בעזרת השם שנזכה כולנו לחזק את המערכה שנמצאים בה עכשיו חיילי ישראל מתוכנו, ובאמת להשכין בתוכנו אהבה ושלום, שישפיע גם, ניתן כוח לחיילים שלנו, שכל המטרה של המלחמה הזאת היא בעצם להביא שלום בעולם, שלא יהיה את הרז שהעלה ראש עכשיו. אז אני מקווה לבשורות טובות ובהצלחה וניצחון מלחמה, וכל דבר קטן שאנחנו מצליחות פה להזיז, לכבוש עוד עמדה ועוד עמדה ועוד חלל ועוד מנהרה, זה דבר מאוד מאוד יקר וחשוב בעיני הקדוש ברוך הוא. אז ערב תודה. טוב, ושיהיה שבוע טוב, בשורות טובות. תודה רבה, שם. בשורות טובות. להתראות.